את האורח האחרון שלנו, האושפיזין האחרון, כולנו היום מכירים. הוא פרץ עם כוכב נולד 2, שרק קולות בודדים מפרידים בינו ובין הפרס הראשון. לא קיבלו אותו ללהקה צבאית, אבל זה לא מנע מאיתנו להתרגש כשביצע את השיר "הנני כאן" של יורם גאון. ואם חשבתם שהוא החל את דרכו הטלוויזיונית בכוכב נולד, תופתעו שכבר בגיל 8 נתן את הופעת חייו בפרפר נחמד המיתולוגי. שלום לך. שלום לך. ובכלל כמעט פספסת את האודישנים לכוכב נולד. המון חברים אמרו לי, תלך לכוכב נולד, זה תוכנית, אני לא ראיתי שנה שעברה, אמרו לי, זה תוכנית גדולה, וזה מתאים, וזה יפה, והכל, רק שאף אחד לא טרח להגיד לי מתי יש אודישנים. ואני, בגלל שאני הייתי בלימודים, אז לא עקבתי ולא ראיתי, וכמעט מפספסתי את זה. אז רגע, ואז מה עשית? היית צריך לנסוע עד חיפה, ואתה גר בכפר סבא כדי להגיע. נסעתי לחיפה. לאודישנים. עכשיו, מה שעוד פספסת אולי, זה כאן בערב חג להזכיר את הקריירה הדתית שלך. היית בגן דתי, נכון? נכון. עלת, היית מסלסל לפני כוכב, לפני ריקי גל. שם התגלה בכלל שיש לי איזה שהן יכולות ווקליות. אני בא, כן, אני בא ממשפחה מסורתית, וסבא רצה שאנחנו לפחות בגן דתי נהיה, אם לא בבית ספר דתי. אז עכשיו הרי, לא בשבילנו, אנחנו פה מסודרים בחיים, אבל בשביל המעריצות שלך, באיזה סוכה אתה ישן בשבוע הבא? אצל ההורים. הוא לא רוצה להגיד איזה אוטו יש לו, אתה רוצה שזה בסדר? תגיד, מה אמר מר יורם גאון, חתן פרס ישראל, על הביצוע המרגש שלך? הוא נורא אהב את הביצוע, והוא נורא התרגש, והוא נורא התלהב ששיר כזה, אני לא אגיד ישן, הוא לא כזה ישן, אבל הופך להיות עכשווי ואנשים מכירים אותו. הוא לא רוצה שתשיר איתו אולי? הוא רצה. נו. בודקים את העניינים. אני, בשבילי זה יהיה כזאת גדול. כדאי לו, תגיד לו, כדאי לו, כי גדל כאן דור של קרייניות וקריינים, ששמעתי כבר ברדיו אומרים, הנה לי כאן שירו של ארנס קאר. וואו, באמת כדאי שיש כזה דבר הזה. מה עשית מאז התחרות? מאז התחרות, היה לי חצי יום חופש, לא אחרי התחרות, ומופיעים. רק להופיע. הרבה. מופיעים הרבה. וגם בפסטיגל בקרוב. גם בפסטיגל בקרוב בחנוכה, שזו חוויה גדולה ושל פעם בחיים. לא יודע למה הוא נכנס. אני יודע שזה קשה, הכינו אותי שזה קשה, אבל בסדר. זה בסדר, עברנו את כוכב נולד. תדבר בסוכות על הפסטיגל של חנוכה, כי בפסח תשאיר על השחרור מהעבדות הזה. מהעבדות הזו, מה שנקרא, של יא אולה. אז הזכרת לסוכות? הנה אני כאן, נכון? הנה אני כאן, אנחנו מאוד נשמח אם תשאיר לנו את השאלה. אנחנו כאן, כדי שאתה תהיה, הנה אני כאן. והוא כאן, וישאר כאן עוד הרבה. בואו נשמע אותך. בבקשה, בבקשה. הבמה הקטנה והאינטימית שלנו מחכה לך.